אתה טועה, לא אנחנו. חבר. אנחנו לא אשמים. אנחנו לא אשמים, אבל. תרביב, צחי. כמה? תרביב. אתה בעל הבית? לא, אין אוטובוס, 42. היא הגיעה לאילת. אתם יכולים... מה אמרתי בסך הכל? שאלה שבאו לרכבת שלהם... Don't yell at people, don't yell at customers. וחוץ מזה, למה הוא אתה חוצפן, לא אני חוצפן. אתה חוצפן שאתה בא לפתור כאלה. שאני לא באו לרכבת של 9:42. אתה עושה את העבודה שלך, ואתה לא עושה את העבודה. למה אנחנו נדע בכל 10 דקות? אתה רואה את המירות שהם מגדלים? אני כל הזמן... אוקיי, ומה הוא מדבר עכשיו? הוא מוריד אותנו בתחנה אחת. מי תחנה אחת? לא תקול לתל אביב. הוא אמר שהוא לא תקול לתל אביב, לאן? לתל אביב מרכז אתה לוקח. זהו, זה תחנה אחת, זה הכל. תחנה אחת. אתה לא הבנת אותו נכון. מה זה לא הבנת אותו? אני לא אמרתי תחנה אחת. תל אביב מרכז הוא לוקח. תל אביב מרכז הוא לוקח. למה מרכז? איך אני מגיע לשלום? למה מרכז? זה מה יש? זה מה שנתנו לנו. לא, אדוני. אבל זה לא מה שילמנו עליו. תל אביב זה מה מרכז. שעשו תל אביב מרכז, אני אגיע 3 שעות לעבודה. מה שעשו את זה? מה זה תל אביב מרכז? תל אביב מרכז. אני אתן שיהיה לכל המקום הפאנל פה. כשעומדים אני לא נוסע. זה תל אביב מרכז. משם, תקחו אוטובוס. למה אני צריך לעשות אוטובוס? אני מגיע לעבודה. כן, אני מעצבים את כולם פה. כל מי שעומד תרדו בבקשה אותו. תגיע לתל אביב מרכז. מישהו עומד בתוך האוטובוס לא נוסע, אני מצטער, הטענות לא אליי. מי שעומד אתם מוזמנים לרדת. לא ירדו, חבל לך על הזמן.